שלום לכם. היום אני רוצה לדבר איתכם על המעלה האדירה של התפוח. למה גדולי ישראל היום ממליצים לאנשים לאכול תפוחים? מה כל כך מיוחד בתפוח? שימו לב, מה אומר רבי מרדכי שרעבי על המעלות העצומות של התפוח? אומר רבי מרדכי, תפוח ירוק שנקרא גרנד, מחזק את עצמות הברכיים והרגליים. ותפוחים דלישס, טובים לנשים מעוברות ומסוגלים להקל בלידה. מי שרוצה לידה קלה, לאכול תפוח דלישס. הוא מבטיח הרב שיצא הוולד לאוויר העולם בריא ושלם. בכלל, אומר רבי מרדכי שרעבי, אכילת שלושה תפוחים כל יום מחזקת את בריאות הגוף. מה כל כך מיוחד בתפוח, רבותיי? מי שיסתכל ויבדוק יראה שהתפוח מועיל לירידה בקולסטרול. עוד דבר, התפוח מועיל אם אדם שתה הרבה, השתכר, רוצה לצאת מהשכרות, התפוח הזה מאוד מועיל, מפקח את האדם מהשכרות שלו. ולא זו בלבד, גם שינה לפקחת את האדם מהשכרות שלו. עוד דבר, התפוח מועיל לירידה בסיכון לחלות בסרטן, ובפרט רבותיי סרטן ריאות. אנשים שמעשנים רוצים להינצל מסרטן הריאות, קודם כל להפסיק לעשן. דבר שני, למנוע נזק, לאכול תפוח. אוח, כמה מעלות לתפוח. עוד דבר, ירידה בסיכון למחלות כלי דם, וגם ירידה בסיכון לחלות באסמה, קצרים בנשימה, התפוח מאוד מועיל. ומה עם הקליפה של התפוח? הקליפה יכולה לעכב גדילה של תאי סרטן, גם סרטן הכבד וגם סרטן המעי. אז רבותיי, תראו כמה מעלות יש לתפוח. מועיל לכאבים בעצמות, מחזק את עצמות הברכיים והרגליים, מועיל ללידה קלה, מועיל לבריאות הגוף, ומי שאוכל שלושה תפוחים ביום בכלל זוכה להיות חזק ויציב ואיתן. יהי רצון שיקוים בנו תחת התפוח עוררתיך. יש עוד הרבה סגולות, לא ניכנס עכשיו, אבל סגולות שמקרבות בין הגבר לאישה, שקשורות באכילת תפוחים. יש חקל תפוחים קדישים, שאנחנו בשבת קודש, טוב לקחת שני תפוחים, לשים ולהרים את התפוחים ולומר, חקל תפוחים קדישים, זה גם מסוגל לשלום בית, וגם מסוגל למשוך הערות קדושות ועליונות מהשמיים. אז רבותיי, להרבות באכילת תפוחים, אבל לא יותר מדי. כל דבר צריך שיהיה לו גבול. תאכלו תפוח, לא לשכוח על התפוח מברכים, בורא פרי העץ, שיהיה לכולכם בתיאבון.